שומעים? ערב טוב לשבט הנכבד, נשמח לצחוק עליכם תכף ומיד, אך לפני שנטביע אתכם ישר לקרקעית, הנה 20 עובדות שהוכחו מדעית. כל האנשים המגניבים עוזבים את השבט. כל המרוכזים של הילה זה פיקציה של צוות. אין שום דבר טעים שמכינים אותו בשבט. פריסה. וכל השכב"ג מתבכיינים שאין בנים בסגל, אבל בתכלס במקום לצאת לחפש אנשים טובים לצופי ים, הם מעדיפים לשבת בבית המזדיין שלהם ולקרוא באחד לשני בשכב"ג אצל עזיז, למרות שהסגל האחרון שהיה כאן, הסגל הבן האחרון שהיה כאן זה פאקינג ברק סמק. המצב גרוע והגלישה סרטן בגוף של השכב"ג. שכבת ארגולה, שכבת אוריון, זולה. כל מי שאוכל מהרצפה הוא בן נזרה. וכל מצחיק שנשק בובת פיבר מגיע לו הרפס. השם פעלה רבה נושא לכל שמיניסט בחילה. הספה הייתה של יוגב מההתחלה. מבחינת יחסי פנים זיו היה אחלה של מדריך. המקום האידיאלי למסיבת פורטנייט הוא בחדר רכזים. כל שישיסט הוא פעיל בפוטנציה. מאז שהתחלתי עם צמיד אני סובל מאימפוטנציה. אי אפשר לקבל שקלים בלי לגנוב מלוקרים. בני אוריון מתמזמזים עם אופניים חשמליים. מחוץ לצופי ים אני סוף סוף מאושר. אסף אורן לא הסכים לומר לי שקט שם. אני צורח על הבמה כי בבית אני בוכה. אני צועק על אנשים לזיז, אבל אני לא יודע בכלל מה זה אומר. ערב טוב לשכב"ג הנכבד, שמחנו מאוד לנגן לכם עכשיו. כל אחת מהעובדות פה הייתה נכונה, תעשו בהן כרצונכם.